רוח הקודש היא זו שמרפא אותנו, היא יכולה לרפא את הפחדים שלנו, את המחלות הגופניות, את המחלות הנפשיות, את הטראומות ואת הכאבים שבאים מפרידה. במשפחה שלי מישהו סובל מ4 מחלות שונות. יום אחד הפרעת קצב בלב שלו החמירה מאוד והוא עבר לטיפול נמרץ. הרופאים אמרו לי שהוא עלול למות, שהם חייבים לבצע ניתוח כדי להדריד תומקל ללב שלו. התפללתי לישוע ואמרתי, בבקשה אל תיתן שיצטרכו להחדיר תומקל ללב שלו, אלא שתמנע את זה ושתיתן לרוח הקודש לנקב את הסתימה שבלב שלו. הוא נכנס לחדר ניתוח. אחרי זמן קצר הרופא יצא ואמר, הסתימה בלב נפתחה ולכן אין צורך בניתוח. הוא נרפא בעזרת רוח הקודש. ישוע רוצה לרפא גם אותך. עכשיו אתה יכול לקבל את ישוע כמושיע במלך שלך. כשכואב לך בגוף, או כשהנפש שלך, או כשאתה חולה בנפש, פנה לישוע והתפלל אליו. ישוע יכול לרפא אותך ולהושיע אותך. כשאתה מקבל את ישוע כמושיע ומלך לתוך הלב שלך, הוא יכול לתת לך רפואה בישוע. אני מתפלל לכל ליבי שתקבל את ישוע ושתתפלל אליו כדי שתקבל רפואה בישוע. ויאמר אליו ישוע לאמור, אם תוכל אמרת כל יוכל המאמין. אמן.